שלום לכם, כאן מאסטר וייבס, ירון, בוריס, והיום? מה יש לנו היום? מה יש לנו היום? היום יש לנו את פייפ דרים טוניק. פייפ דרים טוניק? פייפ דרים טוניק. טוניק, זה לא מי טוניק, לא משנה, טוניק. למה לא? שיהיה טוניק. אז מי זה פייפ דרים? פייפ דרים, חברה כחול לבן, מייצרת נוזלי פרימיום. יש לה שתי סדרות, שתי ליינים נקרא לזה. אחד זה ג'נסיס, שזה נוזלים קצת פחות מורכבים, והאי-טוניק. אי-טוניק זה הפרימיום שלהם. הנוזלים המורכבים יותר. וזה קיבלנו היום, לפחות 4 מהם, שעליהם נדבר ונטעם עוד רגע. הבקבוק הראשון שאנחנו נדבר עליו זה ילו זירקון. ילו זירקון, זירקון צהוב. אני אקרא בדיוק כמו שזה רשום. סתם. ילו זירקון, הינו נוזל בטעם פודינג וניל עם בננה ותות שדה, אשר ישאיר את בלוטות הטעם שלכם מבקשות עוד. דמיינו את זה, פרוסת תות שדה, טרי בננה בשלה, על פודינג וניל עשיר ומעל הכל קצת אבקת סוכר. טוב, אני רעב. איך אתה מוסיף אבקת סוכר? אני מניח שדווקא אבקת סוכר להוסיף פה זה הכי פחות מורכב. לא, שמע, לפי התיאור, אני אוהב את התיאורים. כל הנוזלים שבדרך כלל מתארים אותם, רוב החברות נותנות לך תיאור של אתה הולך למסעדת שף ונותן... הריח טוב. ריח טוב, לא? הריח ממש טוב. טוב, נתחיל, אתה מרגיש את ה... תשמע, אני מריח את הבננה יותר מהשאר. לא, אני לא מרגיש את הבננה בטעם פחות. בריח כן אבל. בריח כן. מה אתה אומר בינתיים? מכל המרכיבים שהיה, אתה מרגיש את ה... אני מרגיש בננה. אוקיי. אני מרגיש שיש שם תות. אוקיי. וואו, באמת מורכב מבחינתם. טעים מאוד. מורכב. אני אעזור על זה עוד פעם. תות בננה. תות בננה יש. ופודינג וניל. זה מה ש... ואת הווניל בדיוק. זה מה שמקל לי את הטעם של הפירותי. וכן, זה... בא לי טוב. לא טעמתי את הנוזל הזה אף פעם. הוא טוב. טוב מאוד. תשמע, החיבור פה מצוין. אין פה אפס. אני אהבתי. חיבור מעניין. אולי טיפה מרגיש שקצת כבד הנוזל. דווקא חשבתי בגלל שהוא אמר פודינג, אני חושב שזה יהיה משהו כבד, אבל זה לא פירותי, אוקיי? אבל זה גם לא הכי עוגתי כזה, זה שילוב מצוין ביניהם. כן. הוא טוב. איזה ציון? 1-7, 6 אני נותן לו. 6. ממש, באמת ריח טוב. כן, יש לו משהו טוב, מתפגעת, גם טעם טוב. נוזל הבא. בואו נריח אותו. זה פאי 2. בואו, יש גמרנו את הנוגות בפנים ולא עובד. פאי בריבוע. פאי בריבוע? פאי בריבוע. תכין את הפאי בריבוע. נוזל פאי תפוחים מתוק, המלווה בקרם בצק פריך, אשר מוסיף לטעמו מיוחד, ומעל הכל זה גלידת וניל צרפתי כזה. מה זה גלידת וניל צרפתי? לא משנה. קרמל מתוק וגוון קל של אגוזים ברקע, הפודינג של הנוזלים. אם אתה אוהב פאי תפוחים, רוצה לעשות בידול של טעמי מאפה מתוקים ומורכבים, אתה חייב להוסיף את הפאי בריבוע לעגלת הקניות שלכם. טוב, בואו נראה. אני אוהב את התיאורים שלו. יש לו תיאורים של שף. אולי נעשה ריאליטי, מאסטר שף נוזלים. בוא נגיד לך ככה, הוא גם קורא להם נוזלי גורמם. בסופו של דבר זה נוזלי גורמה שלו. זה כן. תשמע, הריח חזק מאוד. הריח לפני שאתה טועם. תגיד אם הריח דומה לטעם. וואי, זה ריח טוב. הריח קטלני, אני מריח את האגוזים חזק. מה הריח שלו חבל על הזמן. בוא תדיק עלי את המכשיר שלך קודם. היה מעצור במכשיר. אתה משאיר לנו במתח עם מסקרן, זה ריח של אגוזים, ריח חזק של אגוזים. תגיד לי מה זה יין, אתה צריך זה, לחשוב על זה. וואו. כן. תשמע? אין מילים. באמת נוזל טוב. באמת זה מה שחסר בעגלת קניות שלי. יש הכל, זה כמו שאומר, זה פאי תפוחים, טיפה אגוזים.
שומע טיפה וניל. אני מרגיש קצת כזה את הפאי תפוחים, אגוזים, גלידה, לא יודע אם זה בדיוק גלידה, אבל יש משהו כזה... יש ונילה. יש איזה וניל ברקע, כן. יש ונילה, שמע, זה נוזל מצוין. נוזל פשוט מצוין. מאוד טעים. יש בו גם את כל הוא מדויק גם לתיאור, כאילו עם כל זה שהתיאור הוא ארוך ומורכב וזה, זה בדיוק התיאור. גם בנוזל הקודם, גם התיאורים ארוכים, אבל קולים. אם תוריד את הכל, את כל הגורמים וזה, התיאורים מדויקים. זה באמת נמצא בזה. תשמע, נוזל טוב, אני מסכים. נוזל מצוין, אחד מהטובים שטעמתי. ברמה מאוד גבוהה, אתה גם מרגיש. בדיוק. הם גם רושמים באתר, התיאור שזה גם, זה נוזלי פרימיום, גם סוג של בוטיק, שהוא משתמש במרכיבים הכי טובים שיש בשוק, באמת, הטעם טוב. מרגישים את זה גם כשאתה מעדה שזה נוזלים באיכות טובה. זה נוזל של 7 מתוך 7. אני גם זה נוזל. 7 מתוך 7. מומלץ. בקבוק הבא שלנו, בקבוק הבא, יש לנו את סינברי מאפין. בוא נגיד ככה, זה התיאור. בוקר יום ראשון, מאחרים לעבודה, שוב, אתם מחפשים את הדבר הקרוב ביותר שתוכלו לקרוא לארוחת בוקר. מוצאים את עצמכם, מחזיקים ביד את המכל של הסינברי מאפין. עידוי לארוחת בוקר שמשאיר את כל השאר מאחור, טעם אמיתי של מאפה קינמון עם נגיעות קפה. המעורבב עם מוכמניות בשלות. אני אקצר קצת, מוכמניות, מאפה, קינמון, משאיר אתכם ומלחכים את השפתיים. סבבה. בוא נראה. רק לפני זה, תקשיב, הנוזל ברמה מאוד גבוהה. בדרך כלל נוזלים מאוד קיים, משאירים את הטעם על הסליל וגם... טוב, בוא נראה. אבל הנוזל מאוד מאוד קיים. מאוד מאוד קיים. איך הריח? קינמון. כן? קינמון, קפה, מה היה לנו בתפריט? מה היה בתפריט, אחי? קינמון, אוכמניות וקפה? ומאפה וקפה. אני לא רואה איך אוכמניות משתלבות עם קפה, אבל עוד מעט נבדוק את זה. אנחנו נבדוק את הכל. תן לי את הזה, אתה מסקרן אותי עכשיו. האמת שגם כשאתה מריח את הנוזל, יש לו את כל הרכיבים, גם בריח אתה מרגיש את כל התיאור שלו. אתה קצת מוזר. והשילוב, אני לא רגיל לשילוב כזה. אני אגיד ככה, זה הפעם הראשונה שאני אעייד כזה שילוב. יש טיפה קפה, רק כמו שחשדתי, הוא לא כל כך משתלב עם הפירות יער. אתה קצת מוזר. יש לי פה טיפה... טעים לי, אבל יש לי משהו מוזר לגמרי. כן, זה טעם... אני מקבל מוזר את השילוב עם הקפה והאוכמניות. מבחינת הטעם שהוא רשם זה בדיוק זה. אני עוד לא טעמתי נוזל כזה, אבל לא משתלב לי הכי הרבה. הוא נחמד מאוד. הוא נחמד. אבל השילוב, אולי, אם זה בלי הקפה יכול להיות, יכול שונה, יותר טוב, לדעתי, לא יודע, הקפה והאוכמניות, לי לא שונה. מה הציון? אני נותן לו 4. 5. נעבור לטעם האחרון. הטעם האחרון שלנו, שזה Hedgehog Honey, דבש קיפודים. אני שמעתי הרבה על הנוזל הזה. גם אני בא עם ציפיות ממש גבוהות לנוזל הזה. התיאור שלו, ככה, מתכון מקורי של אמי הוא רושם לעוגת דבש שהיא מכינה בכל ראש השנה. הוא אומר שזה נסו לדמיין עוגת דבש לחה, חמה וטריה. איזון הוא רושם מאוזן להפליא של מאפה דבש וברקע ריחות קינמון ותבשילים ארומטיים. וואו. טוב. לא סתם, איך הריח אבל? יש לו ריח פצצה. ריח באמת טוב. רק אל תשאיר לי עוד פעם שלי שמה... תשאיר קצת נוזל שאני גם איתם. אבל יש לו ריח טוב. וואו, ריח של דבש, ממש ריח של עוגת דבש. תקשיב, זה עוגת דבש פצצתי. באמת, עוגת דבש, אחד לאחד. וככה אני כבר משתוקק לי פה. לא, יש מלא. תדאגתי.
מקודם קיבלתי בגללך. אני לא שואב את הקולים עם ה... תשמע, זה נתון לבי. הריח וואי, טוב, איזה ריח. הטעם טוב. אני מתענג רק על הריח. כן. וואו. תשמע, בינתיים הוא עמד בציפיות, כל מה ששמעתי, וואו. הוא ממש טעים. נעבור ישר לציון שבע חלק, כאילו... שבע חלק, כן. קיבל שבע בכיף, כאילו, נוזל טעים. מאוד טעים, זה שבע בשקט. טוב, בואו ניתן איזה סיכומון קצר. אז ראינו פה 4 טעמים מהסדרה של הטוניק, לא מהג'נסיס, שזה נוזלים יותר מורכבים, גם הם פשוט... זה נוזלי פרימיום, שלא קוראים להם טוניק. כל הטוניק, נוזלי גורמי הנוזלים מאוד טובים. מחוברים טוב, הטעמים חזקים, מודגשים. אני סך הכל אהבתי את הרוב, חוץ מה... שהוא נחמד, לא שהוא לא טוב, הוא נחמד. בדיוק, אני קשה להתרגל לשילוב. אבל השאר היו מאוד טובים. שורה תחתונה, באמת מומלץ. בא ב-100 מיל, 50 מיל, רמות ניקוטין שונות, לפי הבקשה. אפשר לציין שאנחנו לקחנו את המקס ויג'י. כל מה שתנו כאן היה מקס ויג'י ו3 ניקוטין. וזהו, זה הפייפ דרים אי-טוניק. מאוד מומלץ. כן, לא מצא חמה מאיתנו.